לפני שאנחנו מגישים בקשת פטנט, אנחנו צריכים לשאול את השאלה, מה צריך להיכנס לבקשת הפטנט? זה למעשה מה שהתפרסם ברבים, ואלה מרכיבים אנחנו רוצים להסתיר ולא לכלול בבקשת הפטנט. נשאלת השאלה, איך אנחנו יודעים מה לכלול ולא לכלול? הרי הפטנט מתפרסם 18 חודש לאחר ההגשה, שנה וחצי. באותו רגע, כל המתחרים שלנו יכולים לראות מה הגשנו ולהעתיק אותנו. לכן השאלה של להגיש את כל מה שאנחנו יודעים על ההמצאה או לא להגיש, צריכה להישאל מה אנחנו כוללים ומה אנחנו לא כוללים. התשובה לשאלה הזאת היא די פשוטה. ככל שהטכנולוגיה היא בסיסית יותר וקל יותר להעתיק אותה, המוטיבציה שלנו צריכה להיות לכלול אותה בבקשת הפטנט. וככל שהמחסום הטכנולוגי הוא קשה יותר וקשה להיכנס לתחום והוא דורש הרבה מחקר ופיתוח, הרי שהמוטיבציה צריכה להיות לא לכלול את זה בבקשת הפטנט. בדרך כלל, המהנדס בחברה או מנהל הפיתוח יודע כמה זמן פיתוח לקח בשביל להגיע להמצאה הזאת. וזה צריך להיות הקו שמנחה את עורך הפטנטים ומנהל הפיתוח בחברה. אם שומרים על הכללים האלה, אפשר להגיע למצב שבקשת הפטנטים ערוכה בצורה כזאת שיש את האלמנט הבסיסי בבקשת הפטנט, אבל המרכיבים הסודיים שקשה להגיע אליהם לא כלולים בבקשת הפטנט. בסופו של דבר זה תולדה של סיעור מוחות בין עורך הפטנטים שמעלה את השאלות האלה לבין מנהל הפיתוח בחברה שער ומודע לבעיות האלה.